אביעד גבעון נמצא כאן, היי, מנכ"ל פוגה. ואנחנו נדבר עכשיו על טכנולוגיה מעניינת שתעניין בעיקר מי שצריך או עוסק בפרסום וקריאייטיב ומפיק תכנים גרפיים. ספר קצת על פוגה, אביעד גבעון. אז פוגה היא חברה שעושה קריאייטיב אוטומיישן, שזה אומר ייצור של גרפיקה אוטומטית מדאטה. ובעצם אנחנו כבר עובדים עם חברות מובילות במשק, כמו סופר פארם, כמו מקן אריקסון, משרדי פרסום גדולים גם בעולם, כמו WPP, שהצטרפו לא מזמן. ואולי אני אספר קצת איך הגעתי לתחום הזה. נשמח לשמוע. יכול להיות מעניין. כן. כשהייתי בן 12, חזרתי משליחות שההורים שלי עשו בבלגיה, וחזרתי לפניהם, וגרתי אצל סבא וסבתא שלי חודשיים. ואז הלכתי לבקר את סבא שלי במפעל, בית דפוס שהוא עבד בו, היה מנהל הארכיון, ובדיוק הכניסו להם את המקים הראשונים. ואנשים עוד לא ידעו איך לעבוד עם המקים, ואני באתי לשחק עם המחשב, אמרו לי, או, אתה מסתדר עם המחשב? בן 12. כן, בוא תעבוד אצלנו בחופש. היה לך הרבה מחשבים? לא, פעם ראשונה שראיתי מחשב. מה אתה סך? בקיצור... מה שנקרא, לילד יש כישרון טבעי. אז כן, אז באתי בכל החופש הגדול, ולימדו אותי פוטושופ ואילוסטרייטור, תוכנות גרפיות, והיינו צריכים לעצב את היומן של העיר אריאל. זה לקח 3 שבועות לעצב יומן. ובאתי למנהל עבודה ואמרתי לו, תקשיב, זה לא עבודה לבן אדם, מחשב היה עושה את זה בכמה דקות. אז הוא אמר לי, אין תוכנה שעושה את זה, אם תכתוב תוכנה, אז תהיה. ואז הוא נתן לי ספר, אב קרס כזה, איך מתכנתי מק בשפת C. עוד לא ידעתי לקרוא אנגלית אז, אבל שמרתי את זה עד שיצאתי מהצנחנים. כל זה כשהיית בן 12? כן. אבל שמרתי את זה עד שיצאתי מהצנחנים, ואז אמרתי, אני אכתוב עכשיו את התוכנה הזאת, כתבתי את התוכנה, חזרתי לאותו בדפוס, מכרתי להם את זה, הגעתי ל-70-80% מהשוק בישראל שעושים יומנים ולוחות שנה, והתחלתי לתת ייעוץ בתחום הזה של גרפיקה. הוא זכר אותך? כן, בטח. ואז... איזה סגירת מעגל כזה, זוכר שנתת לי ספר לפני 8 שנים? למה אין תוכנת מחשב שתעשה... מה, אמרת יומן של... זה היה אז עיצוב של יומנים ולוחות שנה. יומן כמו ספר. בדיוק. אוקיי. היה צריך אחד-אחד כנראה לעשות. ואז אני גיליתי בתוך כדי הייעוץ שיש המון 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 דרישה בשוק לאוטומציה, שאין לה מענה, והסיבה זה בגלל שמי שצריך את האוטומציה זה גרפיקאים, אבל מי שעושה אוטומציה זה מתכנתים. ואז החלטנו לבנות שפה לאוטומציה שגרפיקאים יכולים לעבוד איתה. שהיא פוגה? ובעצם על זה בנויה פוגה, ובשביל זה הקמנו את החברה. והיום מי שעושה את האוטומציה אצלנו זה גרפיקאים, שהם נותנים מענה לחברות גדולות, ובעצם עוזרים להם להתחרות בכל מה שקורה עכשיו בשוק. בטח שמעתם על מה שקורה עם צ'אט GPT ועם דלי וכל ה... ובעצם הרבה גרפיקאים ומשרדי פרסום יושבים ואומרים, רגע, מה יהיה? מה יהיה עם המקצוע שלנו? אנחנו ממציאים דברים, ופתאום בא מחשב... כן. ובעצם מתחילים להבין שחייבים אוטומציה לצד הבן אדם. ואנחנו מקבלים כמעט כל יום פנייה ממשרד פרסום אחר, שאומר, בואו, תעזרו לנו להיערך לשנים הקרובות באוטומציה. מה אנחנו עושים? איך אנחנו מחמשים את הגרפיקאים שלנו בכוח של אוטומציה? היא יכולה להתאים? דיברנו על חברות גדולות שאתם עובדים איתן. גם דווקא לעסק עצמאי קטן יותר? בוודאי. זה... מיועד לכל הגדלים, אבל באמת לעסקים הגדולים יש להם הרבה יותר תוכן שצריך לייצר. יש לנו לקוחות שהכפילו את כמות התוצרים שהם מייצרים פי 5 בשנתיים. וואו, וזה וואו, משהו זה שבאמת... חיסכון בזמן, זמן שווה כסף, אני לא מחדשת פה לאף אחד. בדיוק, גם בזמן. אפשר להתפנות לדברים אחרים. וזה בדיוק מה שקורה, שהגרפיקאים פתאום באים אלינו ואומרים לנו, תשמעו, מאז שפינו אותי לעשות דברים אחרים, אני בא הרבה יותר שמח לעבודה. כי אני לא עושה את העבודות המשעממות והרפיטטיביות, ואני עושה עבודות של עיצוב, ובשביל זה הלכתי ללמוד. זאת אומרת שאני, הגרפיקאי מעצב נגיד את הלוגו, ואז קורה משהו ששם את הלוגו בצורה אוטומטית על כל דף או על כל נקודה שאתה רוצה. כן. זה מה שאתה אומר. אנחנו לא בתחום. את הלוגו ואת המוצרים ואת הטקסטים ואת כל הייצוב ואת כל... בעצם כל העבודה הזאת של לקחת מודעה אחת ולשכפל אותה להמון גדלים, או לקחת... חוברת עם המון תוכן ולהכניס לתוכה את כל התוכן, כל זה נעשה היום אוטומטית לגמרי. ומי שעוד עושה את זה ידנית, בעוד כמה שנים כבר ימצא שמחשבים יחליפו אותו, ולכן הם כולם הולכים ומחפשים איך עושים את זה באוטומציה. האם זה משפיע עלינו כצרכנים באיזושהי צורה? אני חושב שאנחנו כצרכנים נקבל תוכן יותר ממוקד, שיותר מתאים לנו, ויותר כאילו קורא אותנו, ולא נצטרך להסתכל על תוכן שמיועד בעצם לאנשים אחרים. זאת אומרת, המוצר שלכם הוא תוכנה או הוא הכשרה? זו תוכנה שהיא SaaS, יושבת בשרת, והלקוחות שלנו... Software as a Service. Software as a Service. אתה לא, אתה בתוכנית בוקר, אח שלי. היום כבר אני חושב כולם יודעים מה זה. נולד בגיל 12 לתוך המק. SaaS. אני חושב שהיום כבר כולם יודעים מה זה SaaS. אנחנו עד היום מתקשים לתפל את המק. לא, אני בטעות יודע מה זה SaaS, ונשבע לך. איך למדת?
בגיל 8, נחשפתי, סתם. אני לא זוכר איך, אבל מישהו אמר לי, מישהו שעשה אקזיט. היי. לא אלן. לא, הוא כבר, הוא ישן בשעה הזאת. אז אני חושב שהיום רוב פתרונות התוכנה בעולם מבינים שאם אתה עובד בסאס, אז זה יותר נוח ללקוחות, בגלל שהם משלמים חודש בחודשו, ולא צריכים לשלם פעם אחת על תוכנה שהם קנו להרבה זמן. אוקיי. תודה שהצגת לנו את הדברים האלה, אביעד גיבון. אתם בגיוס? מה זה מה שקורה עכשיו זה שאנחנו עכשיו גדלים לאירופה ולעולם. יש לנו כבר כמה לקוחות בעולם, אבל אנחנו עכשיו מכפילים את זה, ולכן אנחנו מגייסים כסף, ויש גם הזדמנות עכשיו שמי שרוצה להשקיע בחברה, אז יש אפשרות עכשיו, זה נגמר עוד מעט, בזמן הקרוב ממש, אבל בשבועות הקרובים מי שרוצה עדיין להשקיע, יוכל להשקיע בחברה ולגדול איתנו. נשמע טוב. בהצלחה. תודה. תודה רבה, אביעד. תודה על הדברים האלה. תמשיך לעבוד על המחשב, יוצא מזה דברים טובים. חד משמעית. 13